היי כולם, מה קורה? אני השורד. אחי נאכל על ידי הארנבת הזאת. אנא אראה לכם את הסרטון. ואז הדינוזאור, ואז הארנבת אכלה אותו. כלומר, זה היה דינוזאור, זה היה טירקס, יותר נכון. והגופה נקברה. הנה צילומים האחרונים שלו. חברים שלי, אני צריך עזרה. עזרו לי בבקשה למצוא מים. איפה המים? מים, אני צמא מרוץ מיטוט. מה זה מים? בקבוק מים. ים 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 עכשיו תמצאו לי אוכל, אני רעב. מה זה? אוכל. זה הצווח של אמא. אוי לא, מה אני אגיד לה? הוא אכל לה את הצמח. מה אני אעשה? אחד נבל. לא. אוקיי, בואו נתחיל בסרט. איזה סרט? לא, מצב הישרדות. תשכחו שאמרתי הכל, נתחיל מההתחלה. אוקיי, אנחנו כאן בגלל אני חוקרת את זיילנד. אני לא מבין מה קורה כאן. יש כאן ארנבת משוגעת מאוד מאוד. היא פסיכית, האמת. אבל תקשיבו לי טוב. אני הולך לצלם אותה. יכול להיות שזה הסרט האחרון שלי ואני הולך לראות את האח שלי. ועכשיו, אבא, תראו את הארנבת. בואו נראה. כיום נראה אותה. היא עכשיו שונה. והרבה יותר מפחידה, תאמינו לי. יד שלי. לא. אאו. ורציתי להוסיף, היא נוראית יותר. טם. העיקר בואו נסתלק מהאזור הזה ונלך לבטן שלה. רוצים לראות את הבטן שלה? לא, תראו. אם אני בלילה, לעולם לא תראו אותי. ואני אוהב אתכם. ביי. הנה הקבר של אחי. אני לא יודע מה לעשות. כל יום אני נזכר בו. ימי קרים. ימי. בוא נמשיך הלאה. מה היא עושה פה? לכי מפה. היא בורחת מהנגיד. תסתכלו איך היא מפחדת. תסתכלו עליה איך היא מפחדת. מה נלך?